במקביל ללחימה בעזה, המשיכה הכנסת בעבודת החקיקה, והיום אישרה בקריאה שנייה ושלישית את חוק השידור הציבורי, שקובע את פתיחתה של רשות שידור ציבורית חדשה וסגירתה של רשות השידור הקיימת. לביקורת הרבה על הרפורמה של שר התקשורת ארדן הצטרפה היום ביקורת גם על העיסוק בה, דווקא בעת הזאת. הנה הכתבה של ירון אברהם. המודל כאן הוא פתיחה סגירה ולא סגירה פתיחה. אנחנו קודם כל מביאים להקמתו של הגוף החדש ולתחילת שידורה, ורק לאחר מכן מסיימים את הפעילות של הגוף היוצא. אחרי 14 ועדות שניסו, כתבו דוחות ונכשלו, הכנסת מעבירה הערב סוף סוף את חוק השידור הציבורי החדש. תאמינו לי, כשיפתחו את פרוטוקול הכנסת של הימים האלה, אנשים לא יאמינו במה עסקה הכנסת כאשר מיליוני אזרחים היו תחת התקפת רקטות. בימים רגילים העובדה שהחוק הזה מגיע לידי השלמה הייתה מביאה אותו לראש הכותרות. אני מרגישה מאוד מאוד לא בנוח לדון בנושא הזה בעיצומם של הימים האלה, כשמשפחות קוברות את בניהן ממש בשעה הזאת. על מה הדחיפות הזאת בעיצומה של מלחמה? זה לא יום שמח במובן הזה, אבל זה יום מלא תקווה. תקווה למשהו אחר. שאולי אותם ימים טובים שהיו לשלי יחימוביץ' בשידור הציבורי אולי יחזרו. זה כמובן לא היה קל, דיונים קשים בוועדת אלערר, שינויים, תיקונים עד הרגע האחרון, כאלו שהובילו אפילו לתחיית ההצבעה מאתמול להיום, וגם למסע ומתן קדחתני עם ההסתדרות במטרה לסכם את תנאי הפרישה של העובדים. מאחר ויושב ראש ההסתדרות ונציגי העובדים נתנו את הסכמתם למהלך, נותר רק לברך. הייתה התחייבות של הממשלה שבתקופת כהונתו של המפרק עד ליום התחילה של החוק לא יפוטרו עובדי רשות השידור מסיבות של צמצום או התייעלות. הסעיף הבעייתי ביותר נגע לתקציב המשכורות, אחד ממוקדי התחלואה של הרשות הקיימת. ההסתדרות התנגדה לנוסח המקורי של החוק, הקובע שהמשכורות לא יעלו על 35% מכלל התקציב. במקום זאת, הוחלט להטיל מגבלה על העובדים שיקלטו ולהציבם על 750 במספר. אני אוהב את רשות השידור. אני צופה הרבה מאוד בערוץ אחד, לפעמים הילדים שלי צוחקים עליי. אני מאזין הרבה לרשת ב', אני שומע הרבה את רשת ג', ואני מאוד מקווה שהחוק החדש ישפר את המציאות הזו ויעניק לכולנו את מה שכל כך חשוב, וזה שידור ציבורי איכותי, נטול פניות. אחד ההישגים הגדולים מבחינתו של שר התקשורת גלעד ארדן הוא ביטול אגרת רשות השידור. אבל התקציב של הרשות החדשה צריך להגיע מאיפשהו, ולכן הוא יובא דרך תקציב המדינה. כלומר, עדיין באמצעות הכיס שלנו, אבל בלי שמגיע המכתב המעצבן בדואר. זה ביזיון ליושב ראש או למנכ״ל של רשות שידור שצריך לבוא לבקש חסדים ממשרד האוצר שיועיל להקצות לו כך, או שיועיל להלוות לו אחרת, או שהוא יועיל להעלות לו, להוריד לו. כי בראש משרד האוצר עומד איש פוליטי, ולא יכול להיות שרשות השידור תהיה תלויה באנשים פוליטיים. לא יכול להיות. רוב חברי הכנסת ובעיקר העיתונאים לשעבר מביניהם קבלו היום על החלת החוק גם על הרדיו. אל תסגרו את כל ישראל. זו טעות. אין דין הרדיו כדין הערוץ הראשון. הרדיו חי, נושם, בועט, מואזן, מוערך. למה לסגור? ובכל זאת, אם מחפשים בכל המציאות הביטחונית את ההישג הפוליטי המשמעותי של הקואליציה בכנס האחרון, אפשר לשים את האצבע על החוק שמתחיל אולי מהפכה בשידור הציבורי. בעד 45, נגד 11, אני קובע כי חוק השידור הציבורי תשע"ד 2014 התקבל כנדרש בשלוש קריאות.